טיפ חשוב לערם סערות גיבושים וגם לאימונים, אתם לא רוצים שהנעל שלכם תיפתח, אוקיי? אז מה אתם עושים? אפשר לעשות קשר כפול ולהכניס את זה כאן בגומי, בנעליים החדשות יש את זה, אפשר גם לעשות את ההתחלה של הקשר, ואז להכניס, לקנות חרוז כזה, אתם רואים את זה? חרוז עם קפיץ, אני מכניס צד אחד, ואני מכניס את השני, מושך, ואז מה שקורה קשרתי את הרגל, את הנעל, ואז אני מהדק פה את הקצוות פה, אני עושה קשר לעולאה פשוט ביותר, ומשחיל את זה כאן מתחת. ואז מה שקורה, אני מהדק, אין סיכוי שזה ייפתח, ואז אני לא צריך להפסיק ביום שערות, בגיבוש, בריצת אלף. אחד הדברים הלא נעימים זה שפתאום נפתחים הסרוכים, ואתה צריך לעצור לקשור את זה, ואז אתה מאבד את המומנטום, את הקצב, סתם סתם פריט קטנצ'יק שיכול מאוד לעזור לכם. אז אתם יכולים להשתמש בגולה הזאת, תהדקו, תתרגלו את זה כבר באימונים, בכדי שתוכלו לעשות את זה כמו שצריך, במבחנים, אפשר על בסיס קבוע, לא חייבים לחכות ליום סיירות ולגיבוש, אלא באימונים הרגילים. את הגולה הזאת אפשר לקנות בכל חנור של פיצ'יפ קייס שבה מתקנים, תופרים, דברים כאלה. שתי גולות כאלה, לדעתי עולות באזור החמישה שקלים הגולה, יש לכם שתיים לשתי הנעליים ואתם מסודרים, השרוכים שלכם לא ייפתחו. יאללה, שיהיה לכם בהצלחה.